ולחפש איפה הבעיה של התלמיד נמצאת בי. זאת אומרת, אוקיי, התלמיד כרגע לא מעניין אותו השיעור, הוא מחפש איזה ריגוש מהיר, אוקיי, איפה אני מוצא אצל עצמי מקרה דומה שבו אני יודע שאני צריך לעשות משהו, ואני מתעצל לעשות אותו כי אני מחפש איזה ריגוש מהיר, לדוגמה. ואם אתה כאדם תצליח לשנות בך או למצוא לעצמך את הפתרון, אז אחר כך תוכל לשנות שזה לילד, אבל אם לא, אז מה הסיכוי שעל עצמך, את עצמך לא הצלחת לנהל, כיצד תנהל את הילד? עוד נתתי על העניין הזה שאמרת שכל התכונות והיכולות שקיימות נגיד אפילו בכל דבר ודבר בעולם, אפילו בשולחן הזה קיימות גם באדם, בכל דבר ודבר יש את סך כל התכונות של סך כל הדברים. תסביר את הנקודה הזו. הנושא מאוד פשוט, יש פה כוס, יש פה עת, יש פה בן אדם, יש פה שולחן, אוקיי? לכל דבר בעולם יש את היתרונות שלו ואת החסרונות שלו. לכוס יש את היתרונות שלה ואת החסרונות שלה. מה החיסרון של הכוס? שהיא לא כל שאר הדברים. הכוס היא לא שולחן, היא לא בן אדם, היא לא יכולה לדבר, לא יכולה לצייר. אוקיי, עכשיו ניקח נגיד בן אדם. בן אדם יש לו את היתרונות שלו, אבל יש לו גם את החסרונות, כי אתה לא שולחן, אי אפשר לשים עליך דברים, אוקיי? לכל דבר יש יתרונות וחסרונות. עכשיו, אבל כל הדברים כולם, בני אדם, כוסות, שולחנות, דומם, צומח, חיים, מדבר, כל הדברים כולם עשויים בסופו של דבר מדבר אחד. זאת אומרת, יש איזה דבר אחד שהוא עושה את כל הדברים. אם אתה רוצה לצורך במישור היותר עמוק, נגיד לדוגמה שבן אדם חולם חלום, אז בחלום, כשעכשיו אתה נגיד הולך, אתה נגיד עכשיו יושב וחולם חלום, בחלום שלך, יש בני, בתוך החלום יש בני אדם, יש דומם, יש צומח, יש חי ויש מדבר. עכשיו, בתוך החלום, כשאתה בתוך החלום של עצמך, אתה אומר, רגע, זה דומם וזה מדבר. הם לא אותו דבר. אבל אם אנחנו נסתכל מבחוץ על מי שחולם את החלום, אם עכשיו אנחנו נגיד בן אדם חולם חלום, נקרין על מסך את החלום שלו ונראה בתוך החלום שלו אבן, ונראה בתוך החלום שלו כלב, ונראה בתוך החלום שלו בן אדם. מפרספקטיבה של בחוץ זה לא יותר מאשר סרט. אין הבדל בחומר שממנו עשוי האדם שבתוך החלום, לבין החומר שממנו עשוי הדומם שבתוך החלום, אוקיי? זה כמו נגיד שעכשיו אני מצייר ציור, אני מצייר שולחן ואני מצייר בן אדם. הוא מצייר שמש. אין הבדל בין השמש לשולחן, פרספקטיבה של הצייר. עכשיו, אצלנו פה אנחנו כאילו יש הבדל. אני מדבר, הוא לא מדבר. אוקיי, אני מחליט, הוא לא מחליט. בסדר? דומם כל הפערים האלה. אבל מצד האמת, הכל עשוי בסופו של דבר מאותו אטומים, אותו חלקיקים, אותו דברים. בסופו של דבר הכל עשוי מאותו דבר. גם התודעה, גם הגוף, גם הכל. בסוף, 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 איכשהו זה מתאחל. בסוף, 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 לפי כולם, יש איזה דבר אחד שנמצא מאחורה, וממילא זה אומר שאם אתה תרד לשורש הדבר, לשורש כל דבר, אתה תמצא בו את התכונות של סך כל הדברים. כעיקרון, זאת אומרת, אם נרחיב את זה, זאת אומרת שכל תכונותיו של הדומם יש אותם לך כאדם. וגם להפך, אבל זה כבר אינן אחר. אז אם ניקח רגע, בואו נתרכז רגע באדם, וננסה לראות איך אפשר להגדיר את אותו מקור שממנו האדם, דיברת קודם על אטומים וכו', אז זה לא מישור של התבנית החומרית של האדם. אפשר להצביע על איזושהי מהות אחת שהיא אולי מטה פיזית כזאת, אפשר לגעת בה? אפשר להגיד, ככל שיש לאדם יותר מודעות לדבר הזה אצלו, כך הוא יכול לממש בתוכו הרבה יותר. אם נגיד אני עכשיו חושב שאני רק הגוף שלי, אז ברור שאני יכול לעשות דברים מצומצמים. אני חושב שאני גם, יש לי יכולת חשיבה, אז זה יפתח אותי לחשול כל מיני דברים. אני חושב שיש לי יכולת ספורטית, ואת כל הבנה של יכולת שיש לי, יפתח אותי לאיזשהם עולמות. אז אפשר לנסות לכוון אדם כלשהו לחפש משהו בתוכו, שאם הוא נמצא אותו, הרבה יותר יכולות יפתחו. המזל הגדול הוא שהמציאות כבר בסדר. זה המזל הגדול, אתה יודע. אתה צריך שאנחנו צריכים להמציא אותה מחדש, אבל המציאות היא כבר בסדר. זאת אומרת, מצד האמת, בכל דבר יש את סך כל התכונות. זאת אומרת, תאר לעצמך שלא לך את התכונות והיא מנסה להשיג אותן. למזלך יש לו כבר את התכונות, יש לו כבר את המאפיינים. השאלה היא זה מה רמת המודעות של האדם ליכולות שלו, לרמת הפוטנציאל שלו.
למה אדם כדאי שיהיה מודע? ברמה הלוגית, ברמה הלוגית, ברמת ההתנהלות השוטפת, לפני שבן אדם עושה פעולה, הוא מדמיין את עצמו עושה אותה, כעיקרון. אוקיי. כי לפני שאתה הולך למטבח לשתות מים, אתה מדמיין את עצמך הולך למטבח לשתות מים, ואז אתה שותה מים. אוקיי. אוקיי, שזה אומר שלפני שעשית את הפעולה, דמיינת את עצמך עם היכולת לעשות אותה. זאת אומרת, לא יצויר שלא היית מדמיין שיש מטבח, שיש בו מים, שאתה יכול ללכת, ושם לא היית הולך. נגיד בן אדם הכיסא גלגלים, נגיד שמרותק למיטה, הוא לא קם למטבח לשתות מים, למרות שיש לו מטבח בישמע, אבל הוא לא יודע שיש לו את היכולת. עכשיו, יכול להיות שיש לו דרך אגב את היכולת, אבל אם הוא השתכנע שאין לו את היכולת, אז הוא לא קם למטבח, כי הוא לא יודע שיש לו את היכולת. עכשיו, זאת אומרת שבן אדם צריך לדעת שיש לו את היכולת, אלא אם כן קרה בפוקס, הוא פתאום עשה, קרה איזה משהו גבורה שהוא הצליח, אבל הוא אומר, הצלחתי, בלי שהוא תכנן, אבל בדרך כלל בן אדם מודע ליכולת שלו לפני שהוא עושה את הפעולה. עכשיו, שזה אומר שבן אדם צריך להיות מודע ליכולות שלו. עכשיו, השאלה היא, זה אוקיי, איך בן אדם יחשוף את היכולות שלו. אני רק רוצה לחבר את זה לעניין של החינוך. מה שאמרנו שבכל דבר, את סך כל התכונות של סך כל הדברים, הדבר הזה נכון לדוגמה, נגיד לגבי תכונות אופי. כאילו, זה נכון לגבי הרבה פרספקטיבות, אבל בוא נגיד, ניקח את זה לגבי תכונות אופי. בעולם יש הרבה תכונות אופי. יש תכונה של מוטיבציה וחוסר מוטיבציה. ביטחון עצמי וחוסר ביטחון עצמי, הערכה עצמית וחוסר הערכה עצמית, שמחה ועצב, אוקיי? עכשיו, אחת הטעויות הכי קלאסיות זה שאנשים חושבים שצריך ביטחון עצמי, או צריך מוטיבציה, או צריך להיות חרוץ. אבל זה לא נכון, זאת אומרת, זה נכון חלקית, כי צריך שתי תכונות. כמו שיש תכונה של ביטחון עצמי, יש תכונה של חוסר ביטחון עצמי, וצריך את שתיהם. כאילו בעולם, זה לא שדפקו את הבן אדם, אמרו לו, טוב, אתה תהיה בלי ביטחון עצמי, עכשיו תרכוש ביטחון עצמי. בן אדם נולד עם כוח של ביטחון עצמי ועם כוח של חוסר ביטחון עצמי, עם כוח של לשלוט ועם כוח של להשלים, להיכנע, עם כוח של לא להכיל ולהתנגד, עם כוח של להכיל. אוקיי, צריך את שני הדברים. זאת אומרת, בן אדם צריך לפתח בו גם את הביטחון עצמי וגם את חוסר הביטחון עצמי, גם אתה צריך לפתח. לדוגמה, בן אדם שלא יכול לעשות משהו, אם יהיה לו רק ביטחון עצמי, זה לא טוב, כי הוא לא יכול לעשות. בן אדם יהיה לו ביטחון עצמי לעבור בתוך אש. אין, אתה לא יכול לעבור בתוך אש. זאת אומרת שכדי שלא תעבור בתוך אש, אתה צריך חוסר ביטחון עצמי ויכול שלך לעבור דרך האש. אוקיי, היום שצריך את שתי התכונות. עכשיו, כל בן אדם יש לו את סך כל התכונות. כל בן אדם שנולד, יש לו את סך כל התכונות. השאלה היא זה רק המינונים, איך הם באים לידי ביטוי. ילד שנולד, יש לו את היכולת להיות עצוב, ואת היכולת להיות שמח. מצד אמת, גם ילדים יש להם עצבות. ולמה בן אדם צריך להיות עצוב? למה לדוגמה בן אדם צריך להיות עצוב בחיים? איזה סיבה שבן אדם יהיה עצוב? אז מצד האמת, אם לא היה עצב בעולם, לא היה עולם. העולם קיים בזכות שיש עצב. למה? כי כל פעולה שמתרחשת בעולם היא ביטוי של עצב. לדוגמה, עכשיו אני שותה את הכוס מים, לא אומר שאני עצוב. למה אני עצוב? כי שתיתי את הכוס מים כי רציתי לשתות את הכוס מים. עכשיו, הרצון הוא ביטוי של חיסרון. זאת אומרת, לא יצויר שתמיד הייתי שמח, אף פעם לא הייתי חווה חסר, ואז אף פעם לא הייתי משנה שום דבר. עכשיו, כל שינוי שבן אדם עושה, כל שינוי מכל סוג שהוא, זה ביטוי של חוסר סבות רצון במצב הקיים. צריך גם עצבות, כי בלי עצבות לא יהיה שום דינמיקה, לא יהיה שום, הכל יהיה סטטי. מצד שני, גם צריך את השמחה, כי אם בן אדם יהיה רק בדיכאון, או זה, אז הוא גם לא יעשה שום דבר, וכו' וכו'. אוקיי, וצריך גם לחבר אותם. עכשיו, הרעיון הוא שכל התכונות צריך אותם. והרעיון שבכל אחד יש את סך כל התכונות. עכשיו, כדי שבן אדם יגלה את היכולות שלו, אנחנו איך, מה הרעיון שלנו? הרעיון שלנו זה איך לגרום לילד לאהוב את הלימודים. אמרנו, זה תלוי במחנך, כי הילד יש לו, מה אמרנו? אמרנו, איך לגרום לילד לאהוב את הלימודים? אמרנו, ילד מטבעו אוהב את הלימודים, זה תלוי במחנך. אוקיי, תלוי בצורת החינוך, תלוי בצורת הגשת החומר לילד. כי אם המחנך לא אוהב את החומר, האם המחנך לא אוהב את השיעור, למה שילד אוהב את השיעור? אז אמרנו, המחנך צריך להיות הוא כאדם שלם. ואז אמרנו, בן אדם צריך לגלות את היכולות שלו. אז נשאלה השאלה, אמרנו גם כן שהמחנך, לצורך העניין, עכשיו מה הרעיון? אמרנו שהמחנך, כל התכונות של הילד יש אותם במחנך, כי מה אמרנו? אמרנו שבכל אדם יש את סך כל התכונות. השאלה היא זה רק במילונים שזה בא לידי ביטוי באיזונים השונים. אבל בכל אחד יש את סך כל התכונות. עכשיו.